כל נושא שנוגע לילדים שלי לא הורים, דורון הוא איש ההורים. כמה דוחים מזה. אז זה מה שרציתי להגיד, אם יש עוד משהו. תודה רבה על ההקשבה. מה יהיה לנו בערב גם כן? אז יהיו לנו סיפור פלסטיני וסיפור יהודי על הכאב ועל מה שעברו, ואחר כך הטקס, ולאחר מכן יהיה לנו ארוחת ערב בסביבות השעה בחוץ עם ההרשמה. יהיו לה כמה הודעות מבחינת לוגיסטיקה, חדרים, שאלות וכל מיני דברים. היי, אני מתחילה קודם כל ב... ימינה, ורואים אותם מאחורי איפה הייתי יושבת להרשמה, בסדר? זמנים של ארוחות, כשאנחנו אומרים ארוחת הערב כשאנחנו אומרים משבע וחצי עד שמונה וחצי זו ארוחת הערב, אנחנו מתכוונים שבשמונה וחצי הם סוגרים, לא שמגיעים עד שמונה וחצי. זה חשוב מאוד. גם בין שמונה ותשע בבוקר, שמונה לתשע, מתחילים בשמונה, מסיימים בתשע. לפני תשע, בתשע מתחילים פה. כן, רבע לתשע. אז ארוחת בוקר היא מתחילה בשמונה, מקסימום רבע לתשע ובאים לכאן. ארוחת צהריים מחר בין אחת לשתיים, אותו דבר. יש לנו הפסקה עד שתיים וחצי, מתחילים כאן בשתיים וחצי, אבל מפנים את חדר האוכל בדיוק בשתיים. מבחינת, יש לנו תה, קפה, כל העבודה שאת צריכה לעבור לעברית, זה מה שהיא עושה לי, אבל זה לא מקום שלא צורם לי בלב ולא כואב לי. זה כן צורם לך? לא, זה לא צורם לי בלב, אבל ההתבוננות הזאת, אני לא סובלת מזה כמה. עכשיו שאני נמצאת באירוע כזה, אני מושתתת על אמירת אמת, על חסד, על שקיפות, על חקר, לחקור את השלום, מה מביא אותנו למקומות כאלה, מה מביא אותנו להיות אויבים. אז אני מסתובבת עם כפייה שכתוב עליה מסרבים להיות אויבים, נרפוד אנקון אעדה, והיא שייכת לקהילה הזאת שהיא קהילת תמרה בפורטוגל, שבה גם תמרה, ושם אנחנו גם עושים חקר של הנכבה. גם שם אני יכולה לספר את הסיפור של של סבא שלי שמת בירדן, וכל מה שהוא רצה כשהגעתי ב-88 לבקר אותו, הוא התחיל ככה לעשות לי בידיים. ואני חשבתי שהוא משוגע, כאילו מה אתה מחפש? כזה זקן, אז חשבתי שהוא, מה העניין שלך? אז הוא פתאום אומר לי, אני רוצה להרגיש את אדמת פלסטין. מה הוא רוצה להרגיש? הוא רוצה להרגיש את אדמת פלסטין. למה ביד שלך? בין הציפורניים שלי, ואני פשוט נחרדתי, כי מה, אני באה משם, וכשהגבול עם ירדן נפתח. וכל השבוע הוא רכרח בתוך הבגדים שלנו, הוא אומר לי, אני לא אבוא לפלסטין כל עוד שיש ישראל שם. אז הוא הפסיד, הוא לא בא. לעומתו יש אנשים אחרים שאומרים, אוקיי, אני רואה בישראל כעובדה קיימת, ואני כזאת, אני גדלתי בפלסטין, אני רואה את זה כעובדה קיימת, ואני מקבלת אותה לא רק כי אני מאולצת, אלא באהבה, כי אני בתוך תוכי אני אוהבת את המגוון, אני אוהבת את היופי הזה. זה יופי של כל אחד מאיתנו. איפה את עובדת? אני עובדת כמנחת קבוצות, ואני ממקימי הכפר לחקר השלום, תמרה. אז אני עם השגעון שלי הזה, ואני... היום בא מישהו מצלי לקנות פחם, אז אומר לי, נו, על האש, על האש, על האש. כאילו בלבי רציתי לספר לו שאני באה למפגש כזה. אז הוא היה עם מדביקת יזכור. הוא בא כנראה מאיזשהו טקס. אז הוא ראה שאני מסתכלת על זה בצד השור שלה. גם לימדה ברמת הביוב באיזשהו שאלה. כן, נכון. אומרים רק כן, לא
התאים לה מבחינה אישית, אני לא יודע את הדברים. איזה הבת שלה נפטרה, אבל... ובאמת, הרצון שיהיה אחרת, היא שכל החיים, לפחות ה-20 שנה האחרונות, לראות איך לברוא שיהיה פה אחרת, בלי פוליטיקה, בלי מהפכות, בלי דם, בלי סבל, אלא לברוא פה מציאות חיים אחרת, בדרך מאוד, שיהיה פשוט, שיהיה נגיש לכל אחד. היא אומרת שינוי, הוא לא יכול להיות נחלתם של אנשים בודדים. אם הוא נחלתם של אנשים בודדים, אז אין שינוי. זה כמו שדיברת על נווה שלום, כאילו בסדר, זה אפיזודה. אם זה לא יהיה משהו עממי, לא יהפוך להיות תנועה עממית, זה לא יהיה שינוי. והרצון הוא בעצם איך לגעת בהרבה אנשים, ולאו דווקא מנהיגים. כן? כי העם עדיין מחכה למנהיגים. שימי לב, אנשים רוצים מנהיגים, הם רוצים שמישהו ייקח אותם מאיזשהו מקום. לא, זה אני ואת, ואנשים מהכפרים וכל מיני דברים שפשוט רוצים אחרת. וזה, מזה יהיה השינוי, זה ככה עם המי. כמה אנשים יש אצלה בקבוצה, כאילו? תראי, אין קבוצה, יש שם כיום כמה מאות אנשים שמתרגלים את הקוד של הערבות ההדדית. אני אראה לך כזה את הספר שיוציא, שהוא בעצם, הוא מאפשר לכל אחד לקחת את הספר ולעשות את העבודה בעצמו. מאוד פשוט, 5 דקות ביום. אבל שהם 5 דקות של אחרת. מעניין, יש לך אותו. ורודנית באמת מאמינה גם ש... למה היא לא באה לפה? היא עוד לא מתערבת בדברים, אבל היא נפתחת את הדברים. עכשיו, אני מדברת על זה שכל אומות העולם בעצם מסתכלות על מה שקורה פה בארץ ומחכות לראות שפה נראה שאפשר אחרת. ברגע שאנחנו נראה לעצמנו שאפשר לעשות פה אחרת, אז גלים ילכו מפה לכל העולם, כמו שהם זורקים פה אבן. כמו לגויים. כן, כמו שהיום הסכסוך פה משפיע על כל העולם. אתה יודע, בעוד הם חושבים שאנחנו ממלכה מאוד רצינית, הם לא מאמינים שאנחנו רק 6 מיליון אנשים. אני חייבת לשירותים. לריפוי ולטרנספורמציה. איזה? קולות עדן, מוזיקה קדומה לריפוי וטרנספורמציה. זה ה... ייעוד שלי בעולם להביא את הקדום קדימה, כמו שמרים ממדף, כן, שהבאתי איתי. מה שם המשפחה שלי? מה? גלעד. גלעד? יש לי בת שהיא תרפיסטית במוזיקה. כן. את למדת תרפיה במוזיקה? אני מלמדת, אני חלוצה בעולם בתחום הזה, אני נוסעת בעולם. אני שולחת חדשות טובות מישראל. מה זה חדשות טובות? דברים כאלו, ויש הרבה דברים טובים. לא צריך להתחיל עם חיכוכים, יש חיכוכים בחיים, יש גם דברים טובים. אני בוחרת להתמקד במה טוב, לא במה רע. יש מספיק רע. אני לומדת, אני מודעת בכוח, אשר מוצא בכוח שלי, אני בן אדם אחד. בין מיליוני אנשים בפלנטה הזאת. אני בוחרת לתרום את כולי, לתרום לטובת הנעלה. ואני מחויבת להתפייס עם עצמי קודם כל. ואני מקווה להיות דרך הדוגמה שלי תרומה לטוב, לא לדבר על, אלא לחיות ככה. את למדת את זה? אני לומדת כל רגע. לא, ואני שואלת... גם עכשיו. את אומרת באופן פורמלי, למדת תרפיה באומנויות או תרפיה במוזיקה? אני למדתי מוזיקה מזרחית קלאסית. איפה? בבר אילן. כבר כשהתעסקתי בזה. זה תחום שהוא מאוד מאוד עתיק והוא מאוד חדש, וזאת אני שמביאה את זה.
יש תוצאות, אז את לאן יש שלושה מחקרים מדעיים שנעשו על הגישה. הראשונה, המחקר הראשון בבית חולים מאיר, חצי חצי יהודי ערבי, באמצע אינתיפאדה. שלוש שנים, והוכח כי המוזיקה מורידה קצב לב, לחץ דם, משפר ריכוז ואת איכות השינה אצל הפגים, אצל ההורים שלהם והצוות הרפואי המטפל. המוזיקה היא בגישה מערבית, בכוונה. יש לך מוזיקה מיוחדת, לא? מוזיקה מיוחדת והיא ללא מילים. כך שאין בעיה של שפה. אבל את לא עובדת עם הקול. כן, בהחלט, עם הקול, ללא מלל, ללא מילים. תשמרו פה, בשיר. ותופים וכלי הקשה מימי קדם. גם את מנגנת? אני גם מנגנת, ואני גם מלמדת לראש מגמת שירה בצפת, שזה גם... יש לך אלבום של תמונות, ואתה, אני אוכל לך, תראה מה, מה... אז הוא כנראה שחרר אותי, כנראה בדק שם, ראה שאין מה לדאוג, אני לא... אני דווקא מהשמאל. אבל איך, ממש פחדו שאני כאילו קיצוני שבקיצונים, שכאן הוא ילד טוב לא מדהים. איזה מילים כתבתי שם. אני מסתובב עם הקיצונים של שני צדדים. גם הצירי ביהודה ושומרון, וגם פה. עם השמאל, וגם הימין. כן, שני עולמות. זה לא קצת ככה... אני מאמין שהשלום זה המפגש בין שניהם. המפגש בין שני העולמות. רבי נחמן אמר שלום בין... זה בין ההפכים. רבי נחמן מברסלב. כן, נכון, אבל לדבר קל, לעשות את זה לא כל כך פשוט. מה, אתה יכול להביא את האנשים האלה לכאן, או שיסכימו איתן, יחשבו אפילו בכיוון שלנו, אין שם שיקוי. לבית שלי, אנחנו עושים מפגשים כל חודש בירושלים. אבל לפה לא יבואו, לבית שלך אולי כן, או מקום ניטרלי, אבל... אני יכול גם להביא, זה מעניין מאוד. איפה? בטחים פה קטטות. איפה? לא מדבר פה על אנשים מהימין שיבואו. הוא עליהם יש יא עמרי. יש לי חברים כהניסטים, כהניסטים. למה אתה לא באת ל... אמריקה. אני עוזר לאנשים שם, פה ילדים. אז בואו ניכנס. אתה שומע? פה ילדים מגזרים מרזה. כן. אני שם, אתמול הייתי שם אצלהם. כן, מרזה. כן, שתי ילדים בלי משפחות, בלי כלום. איך הם הגיעו לכאן? באו מישהו, הביא אותם ממחסום ארז לתל השומר, בית חולים. לא תלונם אישור לאמא שלהם, לא אבא, לא משפחה, אף אחד. באו לבד, אני כל הזמן אצלהם. אתמול הייתי. עבודת קודש. מצווה גדולה, להיות בשמחה תמיד. אוקיי. יהיה בסדר. ויאיר הפעם ייתן לנו סקירה, כמו שכתוב על השער שלו, ואני משאירה לו. להציג גם את הנושא. תודה רבה. ההרצאה הייתה על הפחד ההדדי של הערבים הישראלים, זאת הייתה התמקדות, ושל היהודים הישראלים. אני חייב לומר לצערי הרב שבשנה שחלפה הפחדים בשני המחנות רק גדלו. נדמה לי שהיום באחד הכנסים, באחת העצרות שהיו, הטקסים, מישהו השתלח, אני לא שמעתי את זה, אבל שמעתי על מישהו השתלח אותם באזרחים הערבים בישראל. השנה אנחנו נדבר גם מבחינה היסטורית, גם מבחינת ההווה והעתיד, בנושא של מחלוקות, הכרעות ודילים על החלטות של בני אדם. זה תמיד צריך לזכור. הדברים שהתרחשו כפי שהתרחשו, לא התרחשו בגלל החלטות של איזשהו גורם חיצוני. בני אדם שקיבלו החלטות, הם אלה שמייצרים את השתלשלות הדברים. לפעמים בני אדם שמחליטים אלה פוליטיקאים שנבחרו בבחירות דמוקרטיות, לפעמים הם לא נבחרים בבחירות דמוקרטיות. רוב היהודים התנגדו לציונות. למעשה אפשר לומר עד שנות ה-40 של המאה ה-20, אחרי מלחמת העולם השנייה, אחרי השואה, רוב היהודים התנגדו לציונות. אחוז היהודים שהיו ציונים היה מאוד מאוד נמוך.
מכיוון שהציונות אמרה ליהודים, כל מה שאתם רוצים הוא הדבר הלא נכון. מה אתם רוצים? להשתלב במדינותיכם. אני מדבר על אירופה, ואני מדבר על צפון אפריקה, ואני מדבר על אסיה, ואני מדבר על דמשק, ואני מדבר על בגדד, ואני מדבר על כל העולם. היהודים בכל העולם, בלי יוצא מן הכלל, בלי יוצא מן הכלל, רובם ככולם, לא רצו לעזוב את מקומותיהם, אלא רצו להישאר איפה שהם. באירופה קראו לזה אמנציפציה, במקומות אחרים קראו לזה אחרת. וזה מובן, וזה טבעי, וזה הגיוני, וזה אנושי, ויהודים ראו את עצמם עיראקים, וגרמנים, ואנגלים, וצרפתים, כמו שיהודים בארצות הברית רואים את עצמם אמריקאים. אבל אמרו גם כאלה, מיעוט קטן מאוד, אחוזים בודדים חד ספרתי, שבסופו של דבר זה לא יצליח האמנציפציה, ושהיהדות היא לאום, ומכיוון שהיא לאום, היהודים צריכים לצאת ממקומות מושביהם ולהתארגן במדינה לאומית בפלסטינה או בארץ ישראל, שזאת מולדתם ההיסטורית. אז כמו שאני אומר, אחוז הציונים, 2%, 4%, 10%, כמובן ככל שאנחנו מתקדמים האחוז הזה עולה, אבל הוא תמיד נשאר קטן. נכון להיום 50% מיהודים בעולם חיים במדינת ישראל, 50% מהיהודים בעולם חיים במדינת ישראל, כך שההצלחה של המפעל הציוני למעשה כמעט ולא ניתן להעמיד אותו בספק, במידה ואנחנו מסתכלים רק על המסר של המפעל הציוני ליהודים, שאמר, אין לכם מה לחפש באף מקום בעולם, ואתם צריכים ללכת למקום אחר. בשלב הראשון של המפעל הציוני, השלטון כאן היה שלטון טורקי, והמחלוקת הייתה, האם צריך לקבל רישיונות עלייה לארץ מהשלטון הטורקי, או האם צריך לעלות בלי רישיונות עלייה. הרצל, זה שייסד את ההסתדרות הציונית, אמר, אנחנו רוצים להקים את הבית הלאומי, הוא לא דיבר על מדינה, אפילו הוא לא, הוא דיבר על מדינת היהודים, אנחנו צריכים להקים את הבית הלאומי במשפט העמים, בהסכמת העולם. אמרו לו האחרים, אם אנחנו נחכה להסכמת העמים, למשפט העמים, שום דבר לא יצא מזה. והקו שניצח באמת היה הקו של חובבי ציון ועלייה שנייה, שאמר לא צריך להתחשב יותר מדי בשלטון וצריך לבצע את הדברים תוך התעלמות למעשה מהשלטון הטורקי, צריך לרמות, צריך לשקר, צריך ככה וככה ובאיזושהי צורה לעלות. גם אחר כך בתקופת השלטון הבריטי, מהשנים הקודמות קצר זה לא היה. קצר זה לא היה, אבל אולי בינתיים משתנה משהו, כן. בבקשה. אבל יש דברים, כי יש דברים בעולם, יש גם היסטוריונים שמספרים שחבר העמים במדינות שלהם, בייחוד באירופה, אמרו שצריך לעזור להקמת מדינת יהודית כדי להיפטר מהיהודים בתוך אירופה. כי משהו שם שלטו בכלכלה, שלטו... כן, תמיד יש דעות אנטישמיות מהסוג הזה, אולי זה עזר, אולי זה לא עזר, זה היה בשולי השוליים. בסופו של דבר, המנדט הבריטי פה אפשר ליהודים לעלות, לא כי הוא אהב את היהודים, אלא הוא אהב את האנגלים, אבל אנחנו לא נתמקד היום בנושא הזה. אני רוצה רגע פה להציג בפניכם, למעשה, את המחלוקת המרכזית, שאתם רואים מלווה אותנו מ-1882 ועד היום. והמחלוקת היא על השאלה, האם הארץ היא רק שלנו או גם שלנו? עכשיו שימו לב לכותרת, המחלוקת הזאת קיימת גם אצל הציונים וגם אצל הפלסטינים. אני חושב שאני לא אטעה אם אני אקבע מה שכתוב כאן. הרוב בשני המחנות קובע שהארץ היא רק שלנו. הרוב הפלסטיני חושב ככה ומשוכנע בכך, וגם הרוב היהודי בעולם כולו חושב ככה ומשוכנע בכך. וזאת למעשה בעיית הבעיות. הבעיה היא שכל אחת משתי הקבוצות, או בוא נאמר ככה, לא אתם, אני חושב, אבל הרוב שנמצא מחוץ לאולם הזה, או רוב האנשים שנמצאים מחוץ לאולם הזה, בין במחנה הפלסטיני או במחנה הציוני, משוכנעים עד עמקי נשמתם, הארץ כולה שלנו. הבלעדיות,
ומה שמלווה את הבלעדיות זה הפעולה הבדלנית. וזה מתרחש אצל שתי הקבוצות, בוודאי עד שנות ה-90 של המאה ה-20. את רצית להגיד משהו? רציתי לשאול על מה אתה מסתמך. כשאתה אומר את זה, איך אתה יודע? אני יודע את זה מכך שאני רוב 15 השנים האחרונות קורא מקורות היסטוריים, ובוחן את מה שהתרחש, וכותב ומפרסם על זה, ואני גם לפעמים מסתכל על המשאל עם שלמשל כל שנתיים עושים אותו פה במדינת ישראל, קוראים לזה בחירות, זה למעשה משאל עם, ואני מסתכל על תוצאת הבחירות, ואני רואה שהרוב הגדול לא הולך לכיוון של פשרה. גם אלה שאומרים שכן, בשטח אנחנו רואים שכל הזמן בונים עוד ועוד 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 התנחלויות, כך שקשה לדבר על איזה מין תפיסה עמוקה שאומרת מהבטן, מהעומק, בוודאי הרוב לא אומרת, דינה, האם לפתח את הארץ יחד עם הפלסטינים או במנותק מהם. בסופו של דבר אנחנו יודעים, הנה זה גם איזה מין תשובה קטנה לשאלה שלך, בפועל פיתוח, מה שקראו, קראו לזה פיתוח הארץ, קראו לזה הפרחת השממה, למעשה זה היה פיתוח המפעל היהודי, הבית הלאומי היהודי, ליהודים בלבד. נעשה באמצעות הסיסמה קיר הברזל. את הסיסמה הזאת אמר ז'בוטינסקי, אבל מי שיישם אותה היה בן גוריון. כלומר, המחנה הימני אמר קיר הברזל, והמחנה של הפועלים יישם אותו. זה לא סוד, אנחנו רואים את זה בשטח. עד עצם היום הזה, גם ממשלות ישראל ב-60 שנים האחרונות מנהלות את מדיניות הפיתוח, כן, במנותק. עכשיו, כשאני אומר לפתח, אני משתמש במילה לפתח כי זאת מילה מדויקת. בציבוריות אומרים בניין הארץ, הפרחת השממה. נשיא ההסתדרות הציונית, לא פחות ולא יותר, ופייסל, מנהיג התנועה הלאומית הערבית, כתבו הסכם משותף לפיתוח הארץ המשותף תחת חסות בריטית. זה היה כתוב, זה חתום, זה מתורגם לכל השפות, מי שרוצה בקלות רבה יכול להגיע לזה אפילו באמצעות האינטרנט או כל קובץ מקורות אחר לגבי הסכסוך. שני המנהיגים האלה ישבו, החליטו, כתבו והסכימו על פיתוח משותף של הארץ, פייסל וויצמן. בסיפור ההיסטורי שאנחנו לומדים אותו, מדחיקים את זה, מסתירים את זה, לא מספרים על זה. מספרים על הבידול, על ההפרדה, על השנאה, על האויבות, לא מספרים על האלטרנטיבות. ואני מבקש שבהרצאה הזאת אתם תשימו לב כל פעם לאלטרנטיבות שהיו. כלומר, ניתן היה גם אחרת. זאת כותרת ההרצאה. כלומר, גם פייסל, אבל היו מספר משפחות, בלי שמות, כן? היו מספר משפחות, גם באליטה הירושלמית, גם באליטה של חיפה, מספר משפחות מהאליטה העירונית, המודרנית, הלאומית, הפלסטינית, שאמרו את מה שכתוב פה בצד שמאל. אבל עכשיו כן עם שמות, המנהיגות הבחירה, משפחת חוסייני, חאג' אמין אל-חוסייני, מכל מיני סיבות, אבל גם מסיבות אידיאולוגיות, לאומיות ודתיות, האיש הזה שילב מנהיגות לאומית פלסטינית יחד עם 75% מהאוכלוסייה. הציונים, היה אצלם מדובר על 25-28% מהאוכלוסייה, אבל גם הם לא הסכימו בעצם לתוכנית חלוקה. בכל אופן לא בשנות ה-30, אולי אחר כך ב-47, אבל גם המילה אולי פה היא חשובה, האם הם הסכימו לחלוקה ב-47, אבל זה לא נרחיב היום על הנושא של 47. הנה, 47. מחלוקת ערבית ופלסטינית. שימו לב, לא רק פלסטינית, אלא מחלוקת ערבית
כל מדינות ערב התלבטו בעצם בשאלה האם לקבל או לדחות את הצעת החלוקה של האום מ-29 בנובמבר, אותה הצעה מפורסמת הקרויה 181, ורוב, אם כי לא כל, רובם אמרו לדחות, אין להסכים למדינה יהודית בשטחי פלסטין, אבל היו גם כאלה שאמרו לקבל, לא ניתן למנוע הקמת מדינה יהודית, אין לקבל החלטה נגד החלטת אום, התנאים עכשיו עדיפים על מלחמה ותבוסה טוטלית. כי האלטרנטיבה, במידה ואנחנו, מדינות ערב, מתנגדים, ואם אנחנו נפלוש כדי למנוע את החלוקה, את הקמת המדינה היהודית, אנחנו גם עלולים להפסיד. ולכן מדינות ערב נמנעות מלפלוש. אנחנו תכף נראה את זה. נמנעות ומחליטות פעם אחר פעם, עד ה-15 במאי, שלא לפלוש לארץ ישראל, בתקווה שהדברים יסתדרו בצורה אחרת באמצעות האום. אז זה לגבי המחלקות הערביות והפלסטינים. אני רוצה לומר אבל שהפלסטינים בסוף שנות ה-40, כן, הפלסטינים בסוף שנות ה-40 כבר לא היו אדונים לגורלם. מי שלמעשה הפקיע מהפלסטינים את היכולת לשלוט בגורלם כבר הייתה הליגה הערבית מדינות ערב. זה כבר קורה בסוף שנות ה-30, אבל בסוף שנות ה-40 אין למעשה יותר מנהיגות פלסטינית שיכולה בכלל לקבוע ויכוח על ארץ ישראל פלסטין בשנות ה-30 ובשנות ה-40. כשאנחנו מדברים על מ-1945, זה לאחר מלחמת העולם השנייה, כאשר האנגלים כבר קיבלו את ההחלטה ומקבלים את ההחלטה לצאת מכאן, לעזוב את הארץ, והם מעבירים את השאלה לאום, וכמובן אחרי השואה. אחרי השואה, אחרי השמדת שליש מהעם היהודי, כאשר זה הרגע של המפעל הציוני שהוא למעשה הופך לפתרון האולטימטיבי וכמעט היחידי עבור מי שרוצה להישאר יהודי ולא להיות באירופה, אלא אם כן הוא הולך לאמריקה, הרבה מאוד הולכים גם לשם. כלומר, כשאמרתי בהתחלה שאחוז הציונים הוא קטן מאוד, זה נכון, אבל זה נכון רק עד מלחמת העולם השנייה, עד אחרי השואה. כלומר, שאלת ארץ ישראל בוויכוח הבינלאומי ובוויכוח הבין ערבי ובוויכוח באום מקבלת תפנית דרמטית לאחר השואה ולאחר מלחמת העולם השנייה, כאשר גם אומות העולם למעשה מקבלות את נרטיב הציוני, הייתי אומר, את האידיאולוגיה הציונית שאומרת צריך מדינה ליהודים בארץ ישראל. בין נובמבר 1947, כשהנציב הבריטי העליון יוצא מכאן והיהודים מקבלים החלטה, אנחנו כבר נמצאים במצב שונה לחלוטין ממה שהיה בנובמבר, בדצמבר 47. יש כבר פליטים, ערים שלמות נכבשו, המנהיגות הפלסטינית לא קיימת כאן בכלל, אין יותר לחימה בין הפלסטינים לציונים, למעשה יש כאן וקום, לתוך הוואקום הזה נכנסת המנהיגות הציונית ומקבלת החלטה חד צדדית על הקמת מדינה יהודית. שואלים את בן גוריון, איפה הגבולות? הוא אומר, לא יודע. אומרים לו, אולי נחליט על גבולות? הוא אומר, לא. יש הצבעה, 6-4, 6 מצדדים בדעתו של בן גוריון לא לקבל החלטה על גבולות. 4 אומרים, צריך לקבל החלטה על גבולות. דרך אגב, עד היום אין גבולות למדינת ישראל, בוודאי בצד המזרחי. זה כתוצאה מהדבר הזה, שב-48, באותו ויכוח, החליטה המנהיגות הציונית לא לקבל החלטה על גבולות. למה? אומר בן גוריון, מה, אתם לא מבינים למה? אנחנו הולכים וכובשים, הולכים ומגדילים את הטריטוריה. למה לחזור לגבולות החלוקה? אנחנו גם מוציאים יותר ויותר פלסטינים מהשטח. דרך אגב, בגבולות החלוקה היו צריכים להיות בתוך הטריטוריה היהודית 40% פלסטינים. זה לא החלום הציוני של מדינה יהודית. ולכן המלחמה הזאת היא רצויה. היא לא מלחמת אין ברירה. היא מלחמה רצויה שבמהלכה אנחנו נשתדל להגדיל את הטריטוריה שלנו, לצמצם את כמות הערבים שצריכים להישאר במדינה שלנו, ולמנוע הקמת מדינה פלסטינאית על ידי ברית עם אבדאללה, שהזכרתי אותו כבר קודם, האח שלי, של פייסל. זה התוכנית הייתה, וזה מה שהתבצע באותה חצי שנה דרמטית הראשונה של שנת 1948. אז
לגבי להחליט או לא להחליט על הקמת מדינה, כנראה שלא הייתה הצבעה. אבל באותו דיון כן הייתה הצבעה על שאלת הגבולות. כלומר, יש אלטרנטיבה כל פעם. ניתן היה למנוע אולי, אני לא אוהב לדבר על מה היה קורה אילו, אבל אלה שהתנגדו להכרזת המדינה אמרו, אם אנחנו עכשיו מכריזים על מדינה, ללא ספק מדינות ערב תפלושנה, הן אומרות את זה. אם היהודים יכריזו חד צדדית על מדינה ב-15 במאי 48, לא תהיה לנו למנהיגי ערב כל אלטרנטיבה, ונהיה חייבים לפלוש כדי להגן על השלטון שלנו במדינות שלנו מפני האופוזיציות שלנו. נהיה חייבים לפלוש כדי להראות שאנחנו עושים משהו, אחרת האופוזיציות יחסלו אותנו. כבר אמרתי שהם לא רצו לפלוש. ההחלטה החד צדדית היא זאת שגרמה לפלישה. אמרו לבן גוריון, אתה מבין שהולכת להיות פה מלחמה טוטלית? הוא אמר, כן, ואולי זה גם טוב, מכיוון שאנחנו נביס אותם, ובזה נגמור את הסיפור של האיום הערבי. אבל הייתה גם אלטרנטיבה, אני מזכיר לכם, גם לגבי ההכרזה שגוררת מלחמה, וגם לגבי עניין הגבולות. הנה המחלוקת בקרב המנהיגות הפלסטינית, כן? האם לפלוש או לא לפלוש כדי למנוע הקמת מדינה יהודית? אז יש לנו פה את התמונה כולה, כיוון שהיא מחולקת. אין דבר כזה חוברה ליחדיו. מי שנוסע לירושלים רואה שתי ערים. אז יש לנו פה את סוגיות הליבה, סוגיות הליבה מה שנקרא, 4-5 סוגיות ליבה, עליהן יש עכשיו דיונים, וצריך לקבל החלטות. כלומר, כולם יודעים מה האלטרנטיבות, צריך לקבל החלטות. בני אדם יקבלו בסופו של דבר את ההחלטה להעביר את ירושלים המזרחית לרשות הפלסטינית, כן או לא. פעם היו בבחירות פה בארץ מצליחים לגרום להפחדה של אנשים שהיו אומרים, פרס יחלק את ירושלים, נכון? לאחרונה ראש הממשלה אהוד אולמרט אמר לפני כמה חודשים סור בחר זה לא ירושלים ועוד כמה כפרים. כלומר אולמרט כבר אמר שסביר להניח, הוא היה רק 10 שנים ראש עיריית ירושלים, כן? שיהיה צריך להעביר את ירושלים המזרחית לפלסטינים. הוויכוח הוא על טריטוריה מאוד קטנה שקוראים לה האגן הקדוש, אבל מפחידים אוכלוסייה שלמה בטרמינולוגיה של לחלק את ירושלים, כאשר מדובר ב-350,000 פלסטינים שגרים במזרח ירושלים, שאין להם אזרחות ישראלית. וכשמרמים אותנו, אומרים לנו תעודת זהות כחולה, אז זה נכון שתעודת זהות כחולה, אבל זה לא אזרחות ישראלית. אז גם על זה לא ניכנס עכשיו להסביר את ההבדלים, אבל זאת המציאות. אם לא? אם לא יכריעו בשאלה הקודמת ירושלים. כי היום המדיניות הלא רשמית והכמעט רשמית זה לבנות מאחזים בגדה המערבית. לא, בירושלים. בתוך כל ירושלים כבר אי אפשר לחלק. בהיווצרות בעיית הפליטים ב-48. מכיוון שהיא מתכחשת לחלקה בהיווצרות הבעיה, היא כמובן גם טוענת שהיא לא צריכה להיות חלק מפתרון הבעיה. זה מה שנקרא זכות השיבה, החזרת פליטים וכו'. אבל אני רוצה להזכיר לכם שמכיוון שיש עם פלסטיני, סביר להניח שיש גם עם יהודי. ומכיוון שיש היגיון בהקמת מדינה פלסטינאית, סביר שיש גם היגיון בקיומה של מדינה יהודית. מדינה יהודית צריכה להיות עם רוב יהודי. זה לא אומר שצריך לשלול את זכויות המיעוט הפלסטיני. האם מדינת ישראל היהודית צריכה להתאבד ולאפשר את זכות השיבה? לא יודע. אז זה לא ויכוח פשוט, אבל אתם רואים שאני חילקתי אותו לשתיים, להודות בחלקה של ישראל באחריותה, ובחלקה במציאת הפתרון. הפתרון לא חייב להיות בזכות השיבה. החלטה המפורסמת של האום מדצמבר 48, החלטה מספר 194, מאפשרת מספר אלטרנטיבות לפתרון של בעיית הפליטים. זכות השיבה זה לא הפתרון היחידי. עצמם על אותה שאלה, על שיבת הפליטים לישראל, יש כאלה שאומרים צריך להתעקש בנושא הזה, ויש כאלה שאומרים שצריך להתפשר. אבל שימו לב, מי שאומר להתפשר, אומר לא לוותר על הזכות העקרונית, אך לוותר על מימושה. אם אנחנו רוצים להגיע לפתרון, איך אמרתי קודם לגבי ירושלים, צריך פתרון יצירתי. הוא קיים, הוא ישנו, כולם יודעים מהו. כולם יודעים מהו, הוא גם יהיה בסוף. השאלה, המילה בסוף, השאלה מתי נגיע ומה יקרה עד אז.
הפתרון הוא שמדינת ישראל תאמר ככה, אנחנו, יש לנו חלק, לא רק אנחנו, אך גם אנחנו, בהיווצרות בעיית הפליטים. ואנחנו טוענים שצריך לפתור בעיית הפליטים, בצורה הפשוטה אני אגיד את הטרמינולוגיה הבנאלית והטיפה אינפנטילית, זכות שיבה ליהודים למדינה היהודית וזכות שיבה לפלסטינים למדינה הפלסטינית. זה הפתרון, תוך השתתפות של מדינת ישראל בכסף. לא רק על הנזק הנפשי וכו', אלא גם על הרכוש האדיר שנלקח מהפלסטינים פה ב-48. כלומר, אם מדינת ישראל רוצה מצד אחד לפתור את הבעיה, מצד שני לא להתאבד ולהפסיק להיות מדינה יהודית, זה הפתרון, לא אני המצאתי אותו. הוא ניסחו אותו כבר בהרבה מאוד צורות, בהרבה מאוד מסמכים. קודם כל להכיר בבעיה. אדוארד סעיד, שנפטר לפני כמה שנים, אמר, הדבר המרכזי שכל פלסטיני מחכה שמדינת ישראל תעשה, זה שהיא תכיר בחלקה בסבל הפלסטיני. זה נפשי, זה רוחני, זה לא משהו פוליטי. וזה הנקודה, מדינת ישראל עוד לא התחילה לחשוב אפילו בכיוון הזה. וזה אנחנו פה. נכון, נכון. אז אני אומר, לכן אמרתי בהתחלה שזה די מרגש להיות, כי תמיד מתחילים ויכוחים עם קהלים אחרים. עשר דקות, אני צריך פחות מזה לדעתי, אני ממש לקראת סיום. מדינת ישראל יודעת עד כדי כך לשלוט בדברים, יש לה, אני עוד פעם אומר, יכולת משילות אדירת ממדים. לפעמים אומרים, מה המדינה לא יודעת, לא, אין דבר כזה, המדינה יודעת הכל, מפקחת על הכל, על כל גניבה של תמרור של איזשהו בדואי שגנב בנגב בגלל המדיניות שלנו כלפיהם, היא יודעת. מדינת ישראל מצליחה להביא למצב ששני האנשים האלה לא נמצאים יותר בציבוריות, נכון? כלומר, הרי לפני זה הם היו כל הזמן, עכשיו כבר לא. למה? כי שתי האלטרנטיבות שהם מציגים, זה אלטרנטיבות שבאות ואומרות, מדינת ישראל היהודית צריכה להפסיק להתקיים. היא צריכה להתארגן בצורה אחרת, כן? אז עזמי בשארה מציב אתגר אדיר ממדים בפני השמאל הישראלי, ואומר, המדינה צריכה להיות מדינת כל אזרחיה. זה נשמע ליברלי, זה נשמע דמוקרטי, זה נשמע טוב, אבל זה התאבדות של מדינה יהודית. אז בסדר, אם היהודים יחליטו שלא רוצים מדינה יהודית, אז לא תהיה מדינה יהודית. בינתיים עוד לא החליטו על כך. להפך, השמאל הישראלי אומר שתי מדינות לשני עמים, שתהיה גם מדינה פלסטינית. אבל דרך אגב, יש כאלה שיעורים שככל שהזמן עובר, הפתרון של מדינה אחת לשני עמים, זה הפתרון שבסופו של דבר יהיה. כן? מדינה אחת בין הירדן לים. אוקיי. זה שנקרא ענק, וכל ה... לא צריכה להגיד על זה ולחזור. חשבתי שזה רק אשליה, ושזה משהו, חלום, אולי חלמו על זה. כאילו שזה לא קיים, חשבתי. וכשזה נשמע מפיך, כיהודי, אני חושב שזה נשמע אחרת לגמרי. אוקיי. אני אמנם דוקטור, אבל לא לפסיכולוגיה, וזה בסדר. אז אני שפויה, ו... אוקיי. תודה לך. תודה לך. אני מרגישה שבוודאי יש עוד תגובות בקהל, עוד רגשות, עוד דברים שרוצים להגיד. אנחנו נאפשר אחד או שתיים, נכון? טוב. אז מי שמדבר, אני הייתי רוצה לתת לך, אבל אם את יכולה לדבר בקול רם, כי המיקרופון לא יגיע עד אלייך. כן, את. Yes. Yes, yes, no problem. I will translate you, okay. אני אתרגם, תדבר באנגלית. And you said, well, there's only one. I have a dream for many years. It's what brought me to this country. It's probably what will send me away from this country as well. Is that from a humanitarian point of view, only humanitarian, from a peoples that have suffered, that are creating suffering, a creative solution maybe to create out of Jerusalem an international country where it is governed by Jews, Christians, Muslims, and whoever body else wants to govern it, I don't care. All right? So much blood has been shed over this word only, okay? And then if anybody who wanted to go and live there would be a citizen of Jerusalem, and they, it could be a religious center for people who believe in religion and believe in their gods,
And then it would be, I think, a branch of offering to the world that Jewish people are compassionate and have big hearts, and because of their suffering, they're opening the way to a whole new outlook of what the world could be for world peace generally. Now, this is a creative solution that no one ever talks about, because I am probably going to arouse feelings of people. No, we could never do that because it's our city. Even people who are sitting here. אני יכול לענות בעברית? אוקיי, השאלה הייתה על ירושלים, לא הייתה כאן שאלה, הייתה כאן הצעה להפוך את ירושלים לעיר בינלאומית, למרכז דתי בינלאומי. על יד ירושלים? לא, ירושלים. מה יד ירושלים? למשל תל אביב? אז יהיה בעיות גם בתל אביב? אני יודע מה, שדה התעופה? לא, לא, ההצעה הייתה להפוך את ירושלים לבין. בתוכנית החלוקה של האום 181, 29 בנובמבר 47, הוצע לחלק את הארץ לשלושה חלקים. מדינה יהודית, מדינה ערבית ואזור ירושלים. כלומר, ההצעה הזאת היא הצעה ישנה. ירושלים, לפי תוכנית החלוקה של האום מ-1947, הייתה צריכה להיות אזור בינלאומי. כבר אז הוצע ההצעה הזאת. זה כמובן לא יצא אל הפועל, אבל דרך אגב, רוב מדינות העולם לא מכירות עד היום בירושלים המערבית כבירת מדינת ישראל, והשגרירויות הן רובן בתל אביב, שזה נוח מאוד, אבל בדרך כלל שגרירות מוקמת בעיר בירה. כלומר, הנושא של ירושלים הוא על הפרק לא משנת 67, אלא כבר משנת 47. גם בהצעות שעומדות עכשיו על הפרק לחלק את ירושלים, יש התייחסות לנושא הדתי והצעה שלפחות האגן הקדוש, החלק הקדוש, העיר העתיקה, אפילו לא כל העיר העתיקה, אלא רק חלקים מהעיר העתיקה, יהפכו באמת לאזור בינלאומי או בין דתי. את שאר העיר מוצע לחלק בין שתי המדינות, אבל עירייה אחת משותפת. One municipality, but one city which is divided into two states, and an international region for the holy sites. לא, זה הצעה עכשיו. ב-47 הצעה הייתה עיר אחת בינלאומית, לא יהודית, לא פלסטינית. הפתרונות קיימים, הפתרונות קיימים. זה באמת יותר עניין רגשי, כי כשאומרים בציבוריות הישראלית לחלק את ירושלים, זה משפט מפחיד. משפט מפחיד. לא, אני מבין מה שאת אומרת, אבל אני מדבר, כן, כן, אבל ברגע שאומרים לישראלים, בואו נוותר על הריבונות המלאה בירושלים, רוב הישראלים לא מסוגלים אפילו להתחיל לחשוב בכיוון. אז יש כאן בעיה. שתי הבעיות המרכזיות זה הפליטים וירושלים. אבל כמו שאני אומר, יש פתרונות גם לדברים האלה. ותהליך אנפוליס שמתקיים עכשיו אמור לייצר את הפתרונות האלה. ועד נובמבר צריך לסיים. יסיימו עד נובמבר 2013. הפליטים הפנימיים? זהו, אני רציתי להגיד את זה כבר שלכם. תראה. ואז זה מבגיר רצותו פתרון של עוול אחד. לא צריך לעשות על ידי יצירת עוול נוסף. אם אתה תיקח את פליטי בירווה ותחזיר אותם לביתם, הם היום בשדיידה, ותחזיר אותם לביתם, צריך להוריד את קיבוץ, את מושב החיוד מעל פני האדמה. אין סיבה, אין צורך לעשות את זה. אפשר לפתור את זה בצורה, כמו שאמרתי, יצירתית. לא חייבים להחזיר את הגלגל לאחור. אין דבר כזה להחזיר את הגלגל לאחור. אבל זה לא הפתרון היחידי. כן.
נכון. רצה למשוך את המלחמה, הוא ידע שהוא נמצא. איך זה יכול להיות? שמה? שצבאות שלמים מאורגנים... המילה מאורגנים זה מילה שהנחילו לך בתהליך הסוציאליזציה, כמו שגם לי. כמו שגם לי, אנחנו מאותו מקום, אנחנו נכון, מאותו בית ספר. אז מה מתברר במחקרים? יש ספר שלם שיצא בשאלה שכותרתו מעטים מול רבים. והספר הזה מוכיח שבאמת היה מעטים מול רבים. מעטים ערבים, רבים יהודים. כי מה שצריך לספור זה לא כמה ערבים חיים בעולם, כמה חיילים יש להם, כמה טנקים יש להם, כמה ערבים יש להם, וכמה יש להם יהודים. אז, תראי, בן גוריון... אבל המון הנתשובות... נכון, אני לא אומר שזה היה... אני לא אומר שזה היה טיול שנתי מלחמת 48. היו קרבות מול המצרים, היו קרבות מול הירדנים, מול הירדנים, היו גם מול הפלסטינים עד 48. עוד פעם, כשאנחנו בודקים קרב, צבא, חזית, אנחנו רואים שכמות הלוחמים היהודים הייתה תמיד יותר גדולה. יש לנו ציטוטים של בן גוריון, בן גוריון קרא ליגאל ידין, שאז לא היה רמטכ"ל, אבל היה קצין בכיר בהגנה, קרא לו לישיבה ושאל אותו, ויש על זה פרוטוקול, מה הסיכויים שלנו במלחמה כוללת מול הערבים? אמר לו יגאל ידין, הוא דיבר אנגלית, אז כן, צבא בריטי, 50-50. מה יגאל ידין לא ידע? שיש הסכם מול הירדנים שלא נלחמים, הצבא הירדני לא ילחם בהגנה. היו נקודות לחימה גם בין הצבא הירדני להגנה, באזור לטרון, ירושלים המזרחית, גוש עציון, ושם הפסדנו. שם הפסדנו מול הירדנים. אבל כל החזית הירדנית, מבית שאן בצפון, כל מה שאחר כך הגדה המערבית, לא הייתה לחימה מול הירדנים. ומול הסורים כמעט ולא, ומול העיראקים כמעט ולא. אז מי הרג את היהודים שם? אז אני לא אומר שלא היו הרוגים, אני לא אומר שלא היו. מול, בקרבות לטרון, נהרגו מאות. ובקרבות זה מול הירדנים. גם בגשר, אבל גם בגשר. נכון, נכון. ובכל האזור הזה. היו, אני לא אומר שלא היו קרבות, אבל... זאת אומרת, יכול להיות שהיו מעט ערבים, אבל יכול להיות שהם היו מאוד מוצלחים בלאיים ולהרוג. הרבה פחות מוצלחים ליהודים, כי בואי נגלה לך סוד, היהודים ניצחו, איך ניצחו? הם היו יותר מצוידים, יותר מאורגנים, יותר מגובשים, הם ניצחו כי הם היו יותר... מאומנים ויותר עם כלי נשק, הם לא ניצחו. אני מכיר את המילה הזאת, תמיד אומרים יותר מוטיבציה. הייתה להם גם יותר מוטיבציה, בסדר, ניקח גם את זה. עם מוטיבציה לא מנצחים. זה לא היה נס. האימון הצבאי, הציוד הצבאי, הנשק, הלכידות, הם אלה שניצחו. ובסך הכל נהרגו. לא ניסים. ובסך הכל נהרגו המון אנשים. נהרגו כמו שלא נהרגו באף מלחמה. נהרגו 6,000 איש, שזה אחוז מהאוכלוסייה. לא היה לזה אח ורע. אחוז מהאוכלוסייה היום, ניקח רק את האוכלוסייה היהודית לצורך העניין, אחוז מהאוכלוסייה היום זה 60,000 איש. תארו לעצמכם 60,000 איש, היום 6 מיליון יהודים, אז נהרגו 6,600,000. זאת אומרת שיכול להיות שזה לא היה מתאים מול רבים, אבל זה היה מלחמה קריטית. צריך אבל לקרוא. זאת הייתה מלחמה קריטית. כל מלחמה קריטית. הוא העיז לצאת אליה. הוא העיז לצאת כי הוא ידע שהסיכוי לנצח גדול. והרמטכ"לים של ארצות ערב, גם על זה יש לנו את כל המסמכים, התחננו על הברכיים ממנהיגי מדינות ערב, בבקשה לא לפלוש, אין לנו עם מה ואין לנו עם מי, למעט הצבא הירדני. מה אני אומר לאנשים שאומרים, זאת הייתה מלחמת אין ברירה? מה אתה אומר להם? כן. אתה אומר להם שיש מחקרים שמראים שאכן הייתה ברירה. אכן הייתה ברירה. ואם הם רוצים לקרוא את המחקרים... הם פלשו, הם פלשו, הם צריכים להגן על זה. הם פלשו, מישהו גרם להם לפלוש. מישהו גרם להם לפלוש. מתי הם פלשו? כמה שעות לאחר ההכרזה החד צדדית על מדינה יהודית. למה לא פלשו קודם, כשהפלסטינים הובסו בהתחלת אפריל? איפה המדינות ערב בהתחלת אפריל, כשאין יותר קרבות מול הפלסטינים? זה גם היה תהליך שהבריטים יוצאים. אתה אומר ודאות, אין הכרזה, אין פלישה. לא. אפילו שהבריטים באותו יום יוצאים. כן, אבל אז היה נוצר פה ואקום. בן גוריון, קוראים לזה, זאת ההחלטה הבן גוריונית המפורסמת.
שהוא אומר אין וקום, עכשיו אנחנו מחליטים על מדינה, איפה היא תהיה ממוקמת? אמרת בהתחלה לא יודעים מה אם, אבל אם בן גוריון לא, הם היו פורשים, או אתה אומר ודאות הם לא היו פורשים עם בן גוריון? אין ודאות לגבי השאלה מה היה קורה, אילו עובדה שהם לא פלשו אלא דקה אחת אחרי ההכרזה. אני יודע, אבל אני אומר בן גוריון ניצל את יציאת הבריטים להכרזה, הם לא היו מנצלים את יציאת הבריטים לפלישה. זה שאלה של... כי אתה אומר שבן גוריון גרם את זה, ואולי היציאה של הבריטים... אני יודע שהליגה הערבית החליטה פעם אחר פעם, בפברואר, במרץ ובאפריל, לא לפני... אני מושך את... כן, אבל אני... מושך את בן גוריון ומבין, אבל יעקב, לפני שהליגה הערבית החליטה פעם אחר פעם לא לפרוש, למה פתאום שיפלשו כי הבריטים הלכו? לא יודע. אבל בואו ניקח רגע את המלחמה האחרת, 67. בואו ניקח רגע מלחמה אחרת, 67. לוואקום הזה הייתה יכולה להיכנס גם ועדה של האום, זה מה שהיה צריך בעצם להיות. אז בואו ניקח רגע את 97, המתנה. אתם זוכרים? מי שזוכר, את זוכרת המתנה? לא זוכרת, גם הייתי קטן. הייתי בכיתה זין, אני זוכר, אבל הייתה המתנה. יפה. אז מה זה המתנה? הערבים מאיימים, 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 במיוחד נאסר מקדם את הצבא, מוציא את היועצים, סיני, ואז מדינת ישראל צריכה לקבל החלטה, יושבת בחיבוק ידיים, או תוקפת את מדינות ערב כדי לחסל את הצבאות, הקם להורגך, השכם להורגך. מדינת ישראל מקבלת החלטה, אני חושב, נבונה וחכמה, לא לחכות, אלא לחסל את... נכון, לתקוף קודם, לחסל את צבאות ערב. אבל הם נוסחו את מצרי טיראן, היום כמה... בסדר, עזוב, עזוב את מצרי טיראן, עד כמה זה... גם ב-82 ניסו לרצוח את ארגוב, ואז פלשנו ללבנון. בגלל שרצחו את ארגוב, לא. אז גם מצרי טיראן לא. אז אפשר לומר, מדינת ישראל היא זאת שפתחה במלחמת ששת הימים, נכון? היא פלשה, לא, היא ירתה ראשונה, כן, היא... אבל מה, אבל פה כן סביר לשאול את השאלה, מה היה קורה אילו מדינת ישראל לא הייתה פותחת במלחמה ב-67? יכול להיות באמת שכן הייתה. הרי נאסר לא כל כך כבר שלט בדברים, כן, הכל זה תמיד עניינים פנימיים, הכל זה תמיד מחלוקות פנימיות, והצבא שלו באמת... כנראה היה בפני פלישה. אז בסדר, ששת הימים אמנם ירינו ראשונים, אבל עדיף לראות ראשונים מאשר שניים, נכון? תש ויום כיפור. בשיחות האלה ידעו אם הערבים פולשים או לא פולשים, אולי הם ידעו שבמילא הם פולשים, אז בוא נכריז. לא, לא ידעו במילא הם פולשים. היה דיון, בדיון אמרו ככה, אם אנחנו מכריזים על מדינה, אז א', אנחנו הולכים בעצם נגד האום, כי האום החליט על שתי... תנו להם את ה... אם יחייבו אותם את הצבא, אז זה תהיה דמוקרטיה אמיתית, כי אז גם יהיה להם... אז יהיה... יהיה להם טענה, יהיה שוויון. יהיה, איך אני אגרח על זה, יהיה בסיס לתת להם את התשתיות... יהיה להם טענה לדרוש שוויון. עכשיו רוצה, אז אני רוצה להגיד לך. אני נוסע תוך דקה וחצי. תכתוב לי את הטלפון שלך. כן. מה שאני אגיד לך זה ככה, יש קבוצות, אני לא יודע באחוזים, בערבים הישראלים, שהם בכלל נגד קיום המדינה היהודית, נכון, הראיתי את זה. בסדר, אבל זה אחוז לא קטן. לא יודע, בדקת? לא, לא בדקת, אני לא סאונד. גם אני לא. אבל אתה לא דיברת על זה שבסך הכל הם יותר פה ערבים מאשר פה ישראלים מכל הכבוד. יש להם יותר קטע שאם הם היו במדינה ערבית, היה להם יותר הרבה יותר הזדהות בשייכות למקום שבו נמצאים מאשר שם במדינה היהודית. נכון, כי מישהו מונע מהם את השייכות הזאת. בסדר גמור, אבל הם לא נראים לי, כי הם, אני לא יודע, הם לא נראים לי אנשים שהם שמחים, ברור שהם עצמם ביום עצמות שלך, אבל הם לא רוצים, אם היה להם צבא, הם לא, לא, הם, לא יודע מה אחוז, גם אתה יכול להגיד, אחוזים יהודים, אבל אני לא חושב שאחוזים, אחוזים נמוכים אפילו, היו הולכים לך צבא יהודי מתוכם. יאיר, אני עושה את זה. זה לי שזה לא Mm-hmm.
ערב טוב, מסל חר. לפני שאני מתחיל את הערב, יש שתי הודעות שמתבקשתי להודיע של האדם שחווה טראומה, חווה כאב בעבר שיגע בנו. לתהליך הזה יש לו משהו מרפא, שכולנו נצא ממנו יותר אנושיים ויותר עמוקים ורחבים. אז התהליך ככה, אני קצת, אני מקווה שה... אחואני, סלאם עליכום. אני מברך אתכם שאני נמצא אתכם. בחב אחכי לכם קדיית שעבי ובלדי ואהלי ואנا. وانا طبعا اسمي عدنان عبد الهادي محميد من قريه اللجون المهجره وطبعا من مواليد 17/11/1941 انا רוצה לשתף אתכם בסיפור האישי שלי גם בסיפור של עמי של משפחתי של בני הכפר שלי אני נולדתי בשנת 41 בכפר לג'ון. احنا طبعا رايحين نسرد الاحداث اللي واجهناها ولكن بالاول الحياه السعيده اللي مرينا فيها من خلال السنوات الاولى لحياتنا في بلدنا العزيزه. אני אספר לכם את הסיפור, אבל לפני כן אני רוצה לספר לכם באיזה מקום אני נולדתי, והמקום שנולדתי בו היה מקום שמח. בלדנה طبعا في مرج بن عامر اللي اليوم تدعى عمك إسرائيل. כפרנו הוא בכפר מרג בן עמר בערבית, אבל היום נקרא זה עמק ישראל. احنا طبعا في قريه اللجون كانت في غرب مرج بن عامر وبالضبط صدى معربي של عمق اسرائيل وهو يشكيف على كل العمق كذا شيء يقولوا لي استقل على العمق من صفون ومعرب على المكان ولهذا بلدنا جميله جدا من حيث الموقع ومن حيث انها مرتفع مش عالي ولكن مرتفع بيطل على كل المرج כפר יפה, משקיף, הנוף מאוד מאוד יפה. בלדנה كانت من اربع احياء اللي هي حي المحاميد وحي الجبرين وحي المحاجنه وحي الغبريه. הכפר שלנו היה מארבע שכונות, שכונת מחמיד, שכונת מחאג'נה, שכונת אגבריה וג'בריה. فاحنا يعني كنا وحده واحده مزبوط احنا موجودين على عده محلات ولكن متجاورين باخوه وفي مجموعه مع بعض وبنعم هيونا هيينو شخونات كل كل مشبخه او كل شخونه هيتا نفرد אבל هيينو بيחד هيينو اسمخات واخويا شايينو بيחד ما يجمعنا في البلد كان المقبره الوحيده للبلد היה בית קברות אחיד לכל הכפר, למרות שזה משפחות שונות. מדרסה וחידי לכל البلد. בית ספר אחד לכל הכפר. وعيادة طبية لكل البلد. ומרפאה הייתה אחת לכולם. וכמן כאן סוק לכל קבע אל לג'ון. והיה שוק משותף לכל מחוז לג'ון. כאן في عنا محطة بساط. اللي كانت نادره في فلسطين هي افيلو تخانات اوتوبوس شذا هي نادر بفلسطين بتكفتها كان عندنا 16 باص في البلد هيو 16 اوتوبوسات كمان خبره وصلت الباصات ليافا لطول كرم للقدس لنابلس لجنين للناصر لحيفا אז האוטובוסים האלה הגיעו לנצרת, לירושלים, ליפו, לרמלה, לג'נין, עם כל המקומות האלה. كنا بلد متطور يعني زراعيا كانت البلد على مستوى من المستوى الزراعي كنا نزرع الغل الكمح والشعير والعدس والسمسم والاشياء الحنطه
וכמן זרענו את الخضار بجميعها لانه كان عندنا مي وفير اي اي عيره هيتا مفتحت بميوحد مبخنه חקלאית هيا פלחה וגם כן هيا סומסום וחומוס וקנטה וחיטה אז היינו די מפותחים, חיינו ברווחה מסוימת. يعني انا بدي احكي عن عائلتنا كان ابوي وعمي احنا ساكنين في بيتين مع بعض انا רוצה לספר על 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 הבית של אבי ושל דודי שהיינו גרים בבית אחד היינו בשני בתים اربع بيوت هن يعني واحد للنوم وواحد للاستقبال وزاوية غرفة ضيافة بديش أبالغ إنه توازي هاي النص القاعة بسنة 45 بنوا بيت إروخ شو لو مجزين كمعات كمو شنيس مزين وطبعا كان من بطون اسمين ميلت هيا بنوي بالبيتون كان وكسرناه وزبطناه وكان مدهون ويستقبلوا فيه الضيوف هيا سميت بنوي طوب يفي افيلو تيخ وينو مكبلين بو الاورخين يعني من الاشياء اللي انا بذكرها جيدا قضيه ان كنا كل يوم مرتين وعشر مرات في من الدار للعين رايحين جايين يعني مع أخوتي مع أولاد الجيران نلعب بالمي وبالغدير أنا بميخاد زخر את הפעמים שהיינו הולכים كل يوم كمعات بين פעמיים لעשר פעמים היינו הולכים מהבית למבוע של מים באיזשהו מקום שהיינו מבקרים וחוזרים, זה הייתה חוויה נעימה. פאטני אקולקום אינו פילג'ון מיית עין אל-חג'י, אסם הלעין עין אל-חג'י מן אגזר מי פילבלד, פלסטין. שכחתי להגיד לכם שיש מעיין מים בלג'ון שקראו לו מעיין אל-חג'י, عين العين الحجي احد المعاينين اخي عشرين بمين وفي عين كمان اسمها عين ابراهيم الخليل وعود معيان شكروا له معيان ابراهيم عين ابراهيم الخليل خليل. كثير من العيون على جنب الوادي اللي اسمه واد مخلوف هربي معيانين بمقبيل مسبيب للوادي شي وادي مخلوف كان في واد مخلوف مطاحن يعني كانت البلاد مش هالقد متطوره ولكن احنا بلدنا يعني اللجون كانت بدايه لصناعه خفيفه الارض هيتا لو مفتحه אבל اكلنا دفك اليوم مسادات وهي شيء تعسيه ريشوني اكلنا محطات كما طحين طحن طحنات كما يعني البلد كان فيها نوع من الازدهار هي ايز شيء فلوريش سكسو ايوه فاحنا يعني اطلعنا انه حتى الناس اللي بقت تنقل المي على روسها بالجره والقلم عملنا مشروع مي في سنة 46 عملنا حوزين في حي المحاميد وفي حي المحاجنة وجبنا مطور وشغلنا المطور وصار يضخ مي للأحياء مش على البيوت أفيلو بتكفاء هي يخصية سمات المشبين إن بشقار الكفرين بفلسطين هيو أنشين مستويبين مبيئين متها مايم بكديم على روش إتسلهم هم يتصروا شني مأجري مايم مفعلين على يدي משאבות מים, כן? וחלקו את זה לשכונות. כאן פי ענה נדרה אינו כמאן נדח ללכהרבה. יעני נאס, בקד חט ללכהרבה קריב על השרע הראיסי לבבעד עני לבלד 500 מטר.
أو أقل حتى 300 متر كان في حسابات إنه نفوت الكهرباء لأنه الخط الضغط العالي كان قريب علينا. אפילו הייתה שאיפה להכניס את החשמל לכפר כי הקו המתח הגבוה עבר במרחק של כמה... 150 או 200 מטר. בתזכר כמען, אנו איכן הסגר, יעני כולנע לאוכד الخرفان للعيد, כולנע רדי الخرفان ونطلع مجموعة من الأولاد على الأرض على البساتين وعلى الأرض اللي فيها عشب فكنا يعني ما مش فيش قلق فيش خوف فيش هم فكنا يعني الرب كل سنة خروفين وثلاثة للعيد وكنا مبسوطين وفيش حدا بيفكر بإشي اسمه موت وقتل مش عنا هالهم בתקופה ההיא החוויה שהיה היה רוגע, שקט, נפשי. היינו אפילו חווים את החיים בין חג לחג שהיינו מגדלים את הכבשים, מביאים אותם קטנים, מגדלים אותם במתנים שמגיעים לשנה לחג ואז לחגוג ולשחוט את הכבשים. לא חשבו אז על מושג של מוות או טרגדיה. يعني كنا احنا بالعائله خمس اخوه اربع اولاد وبنات كنا نلعب طبعا بحديقة الدار يعني في عنا بستان يعني مزروع شجر من الجملة كانت في شجرة رمان يعني كنا نلعب تحتها فكان عنا ولد صغير اللي هو صغير يعني ابو سنة ونص او اقل واحنا نلعب شفنا حي على دار الشجرة صرنا نصرخ دشع ابوي واخو اولاد عمي الكبار وانقذونا من الحي החוויה הכי בהירה כרגע שנוכחת זה עץ הרימון שהיה בגינה וכשהיו משחקים הוא זוכר זה גיל 6-7 נדמה לי לא, היינו בג'וז 4-5 סנין 4-5, טוב אז היה הופיע נחש על העץ ואז הם הצרכו ואז באו המבוגרים והצילו אותם מהנחש كما بذكر انه يعني كتش احنا بنحب الحياه فكان عندنا يعني تطلع ان نتعلم فكان العلم هم اولي عند الناس يعني كان في عندنا نظره انه احنا نروح للتعليم افيلو بتكفه هي הייתה שאיפה ללכת וללמוד זאת אומרת הדאגה הראשונה של אנשי הכפר זה לצאת וללמוד. ובדקור אינו אני תעלמת בסוף אוהל פי דאר מוסטאג'רה. يعني דליל על אינו الناس בדה לעלם. בתקופה ההיא הוא זוכר שהוא כיתה א' הלך לכיתה בבית בחדר שהוא... בסחירות. فبذكر اسم المعلم المعلم يعني هسه مطبوع بخيالي اسمه احمد قطش המורה זוכר אותו אפילו כאול אחמד קטש, לא קטש. הוא כן, יעני, ג'יב, זוואטו, אקלו, פי... מחפדה היקה, הוא יוקל עינה. והיה מביא את האוכל שלו בתוך מזוודה, והיה אוכל בתוך הכיתה יחד עם הילדים. טבען, איחנה... נזכור כמאן, אינה איחנה פי לג'ון, حدود ارضنا للمقطع نهر المقطع اللي اسمه بالعبراني كيشون فارض ام الجون كانت مع ارض العفولي يعني كنا جيران جيران افيلو الادامات של לג'ון هيو تخמות את קישון את נהר קישון כן لاحظتش ان حجم الارض هي قد ايه مساحتها ما جودل ها مساحة أرض اللجون 44,575 متر إيه دونم إذا هي بتكفى هي 44,545 دونم فكانت أراضي واسعة يعني بتمتد من باب العفولي وبتنتهي بحدود منطقة اسمها المنسي وبتنتهي فوق في أرض الكفرين أرض وسع جداً
לחד סלם. זאת אדמות מאוד מאוד רחבות, וספר את המקומות עד כפר סולן, עד אפולי, עד ממש היה רחב. אבו חסן, לחד הלאה אני עמדי פקרה אינו الحياة היא כנת כתיר חלווה וכתיר בריאה. שו סר? השאלה הייתה כזאת, עד עכשיו קלטנו שהחיים היו חיים שלווים וחיים בריאים. בריא זה אינוסנס. תמימים. תמימים, תודה. תמימים. מה קרה? מה קרה? قبل ما اخرف عن شو صار يعني بدي ادخلكم شيء انه احنا ما كناش متخلفين يعني كل تجديد في الزراعه كنا نروح له فحياه ابويا الله يرحمه راح جاب مع اهلي للجون كومباين فحصدنا الغله على الكومباين طلعنا الحب الحنطه بالشولات يعني زي اليوم الكبوتسات فيها كومبين احنا جبناه ب 46 47 ورصيت تصين لتنى يعني على الاسئله شي ما شاله ش بتكفه هي هي خيضوش بתוך الكفر شي بيو افيلو اتا كثير של الخيطه بعزره كومباين شي افيلو زوخر اتا ش الجرايين يصقوا يشر بתוך لسكين بתוך سكين يطلع انا بكيت على ظهر الكومباين وهو قام اطير خبايا زخر شو على في اسم الارض اسمها تل الذهب بجبهات الذهب الان اخوان والحضور للجميع احنا مرينا يعني خلال هاي الفتره بالسعاده والهدوء ولكن اجى شيء خرب كل اللي احنا عشناه فحدث انه قبل بشهر 3 سنه 48 بخدش مارس 48 وذكر بدات المناوشات اتخيلوا المهمون بدوا الفلاحين واهل القرى يطلعوا من ارض الروحه يعني من كرة الروحة عين غزال والكفرين والبزريك وعين المنسي اتخيلوا از توشوي الكفرين السوبدين شذي عين غزال عفر وروحة شذي هيوم ازور شل عين الشوفيت אנשים תושבי הכפרים התחילו לצאת מהכפרים ואנחנו طبعا بدأنا الكلب يعني صار خوف وصار كلب ואז התחילה הדאגה אצלנו والناس ما كانش عنده يعني سلاح وجيش لانه مش مستعدين لهذا الوضع يعني اذا كان عند البلد كان 1279 شخص يمكن ما كانش 20 برودي في البلد بكفر لو هيا النشك هيو بكوشي 20 هروبين كش الروسيا بزمنه منتا ك 1300 وانا كنت اسمع ابوي وابن عمي يقولوا بدنا نطلع حراسي بوادي الست وبجنب البلد وذكر ات السيخوت ش ابا والدات شلو هيو مدبرين ش هيو امورين لثت لشميره بالجبولات ش الكفر وكان هناك يعني الناس ما عنده لا استعداد لا تدريب ولا شيء يعني كانت الناس عاديه אנשים לא היו מאומנים היו אנשים לא עם הכנה צבאית وبذكر انه بعد التصعيد صاروا كل ليل بعد ليله وكل ليله يجوا طخوا من منطقه اسمها بيت راس وتل اسمر مين كان طخ الهجنا והוא זוכר שמדי יום הייתה הסלמה ש... בליל, כן. בלילות היו אנשי ההגנה ועצר היו, לא יודע, יורים, אבל היו יורים על הכפר. וכן, הזה שקל, يعني خوف عند الناس وكلك. וזה גרם לדאגה ופחד אצל אנשים. כל الناس كانت زرع المرج, כולו מזרוע, קמח, וموجود, يعني الغلة كلها.
כל עמק ישראל היה נטוע, ואנשים ציפו לחסד, לקציר. وقتها لما صارت هاي الاشياء شو كنت حاسس قد ايه كان عمرك شو كنت حاسس ميترجمت الشيء بين كام هيدا وما هرجشت بوقت الكوفة كان عمري 6 سنين ونص وطبعا لما انا بسمع من ابوي والناس بيتخرفوا عن الحرب والحرب والحرب فيعني اخلك خوف ورعب وكلك انه يعني شو بده يصير فينا בגיל היה בן 6 והשיחות על מלחמה גרמו לו לדאגה ולא הבין לקראת מה הולך. فاحنا طبعا كنا يعني نتامل انه يجي انقاذ لنا. אנשים ציפו שתבוא ישועה מאיזשהו מקום. فكان الحديث يدور انه بده يجي جيش الكاوكجي بده يجي جيش الانقاذ وبدهم يساعدونا ايو سيפורים عن ذا شيء يبو צבא הצלה الانقاذ הצלה العربي شيو باين ملكوك جيو ال اما هيك شو لوكوك جيو انا بدا عندي شيء بتوقع شيء لكم ف بهذيك الفتره بدوا الجيوش هاي تيجي شيء بسيط يعني بذكر بعد 20 ايار اجت جيوش شويه جيوش وقالوا بدنا نهجم على المستعمرات اليهوديه از اجوا خلق مع كما كبوصات مع انشئ صباغ الكفار وامروا هنا نحن متكونين اخشاب لثت بمتكفه نجد كل الاخلويات والناس يعني شويه نفست الصادات نفسوا يعني الناس شويه قالوا ايه معقول والله الناس رجعوا وكذا وامروا والله ده مش معقول في موقع اسمه ابو شوشي مش مرع عمك مش بعيد عن اللجور هيا مكان شكروا له اسمه مش مرع عمك كروا له باز ابو شوشي مش مرع عمك ابو شوشي ابو شوشي مش مرع عمك تذكروا ابو شوشي وكان ابو شوشي في قريه عربيه بجنبه اسمه ابو شوشي شوشي زي كفر عربي كان ابو شوشي يعني الناس تاملوا انه فعلا بجوز يصير تغيير والله يتحسن الوضع ففاتوا الجيش وصل عند المستعمرة وقالوا خلص رفعوا الخواجات اليهود اعلام بيض الجيش الانقاذ אז הקבוצה הצבאית הגיעה למשמר העמק והם עצרו שם ואמרו לאנשים החוואג'ות זה היהודים, הרימו את הדגל הלבן, אז זהו, מספיק. ובעד 4 שעות, 6 שעות, רג'עת הג'יוש על הלג'ון. אחרי 4 שעות הצבא חזר לכפר, לכפר לג'ון. ובדו יגנו, יודיבצו, ירוקסו, והנאס, يعني, כאלו, על, על, מניע. הייתה שמחה, חזרו, אמרו, ניצחנו, וזהו. وسهروا الناس لليل وناموا الناس راحت نامت الاشيم بيلو قد شؤوت الليلة هدخوا لشون الصبح ما كانش ولا جندي ولا جندي عربي موجود في الأرض ببوكر لو هي أف خيال عربي بكفر كلهم انسحبوا لجنين كلهم نسوقوا لجنين فالناس خافت أكثر وأكثر قالوا خلص المؤامرة مدروسة ومنظمة مدبرة أنشي أكفر خششوا وأمروا زي مماش تخبولا زي تفرقوا تاني بدينا بعد كم ليلة مش تخبولا كونسبيراسيا دي مشو أخير زي مزمع صار الكلك اكثر عنا وبدوا ليلي ليلي سمعت عن شيخ كفار شيخ اخر عن شيخ كفار كلتوا شيش بو مزيمه نقدام
שהצבא הערבי שהיה בכפר וסמכו עד הבוקר, נסוגו בבוקר, לא היה אף אחד. של קאוג'י, הם נסוגו לג'נין ופתאום אנשים נשארו לבד והבינו, ואז קלטו שיש משהו לא בסדר וזה מזימה נגדם. بعد صار كل ليلة اطلاق نار من الغرب والشمال والشرق فاز كل يوم بالليلات هيو يريوت بخيفون الكفار من كل من كيفونين صفون مزرعه المعرب بذكر اخر ليلة اللي طلعنا منها من البلد كان اطلاق نار كثيف على كل البلد הוא זוכר אותו לילה, אותה לילה שיצאו מהכפר, אנשי הכפר יצאו מהכפר, שהיה ירי מאוד מאוד מסיבי על הכפר. כן, يعني كان وضع صعب كثير. היה קשה מאוד. אינו אבוי אג'או קל חלס. בטנה, בטנה נרחה. אבא אמר, אנחנו חייבים לעזוב. אחדנו על הדואב, על הלחיל ועל חמיר, כאן רסס מן פוק רסנה. יעני, כל רסס פי תג'אנה, לאנו מנתיקתנה כאנת אעלה מנתיקה פי לג'ון. יצאנו מהכפר על, על חמורים ועל סוסים. על סוסים, ואני זוכר שהיריות היו מעל ראשינו. טבעה. מעל הראשים שלנו, מעל ראשי אנשים. הם הרגישו את היריות מעל הראש. והסתמר אטלאק אל-נאר, ונזילנה מן וסט אל-בלד, והתג'הנה למנטיקה אסמה, רוס אל-ביאדר. יצאנו מהכפר ומאמצע הכפר והלכנו לכיוון רוס אל-ביאדר. ראשי ה... איך שהיו עושים את החיטה. طبعا النار يعني اطلاق النار كان كثيف ومتواصل قطعنا المنطقه هناك في الارض اسمها الضحكات יש
במובן לחיות בתוכו. אני בתאמל לחד الان عندي الامل الكبير انه احنا بعد هالتهجير و60 سنه على التهجير انه يرجع الحق لاصحابه والنكبه اللي حصلت لشعبنا انها تنمحى من سجل الاسرائيل. انا مكبه شيء اخر 60 سنه של הגירה, אני מקווה שאני אוכל לחזור לכפר שלי, וכל הסיפור הזה של נכבה ימחה, כאילו לא יישאר. يعني بدي ألفت انتباهكم انه بيجي عندي من اوروبا ومن امريكا ناس برضو من الجامعات ومتعلمين ومناح, وبيجوا عندي وباخذهم على قريه اللجون وبيصروا انه يروحوا يشوفوا ارض بيتنا. ومتصيان شيء אנשים باين مخوص الارض من اوروبا من ارصات ابريت شباين لبكروا تو وهو لقىهم تام لهم متعكشين لليخت ايتو ل عند البيت لا عند البيت اي فو شيء على البيت. بحسام عن جد يعني انا بدي اعتذر لك عن قد ايه يعني مضغوطين, يعني من ناحيه انه نسمع يعني حابين نسمع شيء اخير منك وهو مهم جدا انه نسمعه. نحن רוצים לשמוע משהו אחרון ממך ان كل الزمان القصير, אבל אנחנו מאוד רוצים לשמוע משהו אחד. يوم النكبه يوم الاستقلال اكيد يوم يعني صعب بالنسبه لك, بس لو شاركنا بس كلمتين ايش معناه بالنسبه لك لما يكون في عيد استقلال ويوم النكبة في نفس اليوم؟ بطوح شيوم يوم העצמאות, يوم הנכבה, هو يوم קשה בשבילך. האם תוכל לשתף אותנו בחוויה שלך ביום הזה? أنا بعتقد اليوم اللي هو استقلال لدولة إسرائيل هو بمر علينا في يوم نكبة ويوم مأساة, ولكن إحنا مش ضد وجود دولة إسرائيل, إحنا من أجل قيام دولة فلسطينية لجانب دولة إسرائيل, ومن أجل حقنا في العودة لأرضنا ولبلادنا ولقريتنا, لأنه إحنا مواطنين داخل هذا البلد وبنطالب في إحقاق الحق وإرجاع أرضنا لإنا. התשובה לשאלה הייתה ש אנחנו לא נגד קיום מדינת ישראל, אבל אנחנו בעד לקבל את הזכות שלנו לחזור לאדמה שלנו, גם בעד זה שתהיה מדינה פלסטינית. שעורי לבוקרה, يعني صراحه מה מתייחס, מה התחושה שלי לגבי מחר? انا يعني كمان مربوط في ارضي ووطني وبلدي, وكمان بروح ازور بلدي الارض المهجره اللي انا منها, يعني بكره عندنا للجون بنروح لقريه صفوري ناحيه ذكرى المأساة اللي احنا فيها. فاحنا يعني بنعاني من ظلم, والظلم هذا لازم ينتهي باي شكل كان, يعني بالطرق اللي لازم في عداله ينقر حق للشعب العربي الفلسطيني. احنا جزء من الشعب الفلسطيني اللي بده يمد ايده للسلام بيبدا معنا. אז מחר בדרך כלל אני הולך לכפר, ואחר כך אני מצטרף למסע לכפר ספורי שזה ציפור היום, והתחושה זה תחושת העוול שנעשית, שבימים האלה אני לא יכול לממש את הזכות שלי. أبو حسام, ولا يمكن أنه نعمل عدالة للقصة في الوقت القصير, بس مضطرين أنه نوقف هون. بشكرك من كل قلبي على مشاركتك. קשה לנו לעשות צדק עם הסיפור, גם עם הזמן הקצר שיש לנו וזמן הקצר שיש לנו, אבל אנחנו רוצים להודות לך על זה ששיתפת אותנו ומה ששיתפת. انا بشكر اللي دعوني والحضور
ومسرور جدا انه في ناس عندها عقل وعندها راس وبتفكر بعقلانيه انه الشعبين يعيشوا في سلام مع حقوق متساويه مع حقنا في عادتنا لأراضينا. بشكر الجميع على سماعهم لكلمتي ولرأيي، وبتأمل ينقلوا هذا الرأي لأوساط ديمقراطية يهودية داخل الدولة، لأنه أنصار السلام قاعدين بكله. אני גם מודה לכם שבאתם, אנשים, אנשי שכל נאור שיכולים לשמוע את הסיפור ויכולים להעביר את זה הלאה, ונעשה שלום ביחד. אני מצטערת, שאלות אפשר אולי לנסות להפנות אחר כך לעדנה אבו חוסיין. חשוב לי שכולם נשמע את התשובה. מה את אומרת, מה? עמי אבו עדנן. אבו חוסיין. אבו חוסיין. אני אשמחת. קבל שווי אל מרצה או למחדר העתנה, בחד מחתר מלעתנה למחדרה, כאן על התחלול בחק العودة. חלינה את הג'מי. אז אני יכולה לדבר גם בעברית. המרצה המכובד שהיה לפני רגע, הוא דיבר על זכות השיבה. אני רוצה לשאול את האדון אבו חוסיין על מה בשבילו זכות השיבה ומה כתעוויד, כביצוי, הוא יכול לקבל או הוא מסכים לקבל כביצוי על הבית או האדמה שהייתה לו בלעד שלו. ומה בקשר לאלטרנטיבה, בקשר להקמת מדינה פלסטינית, שאם אתה מסכים להיות במדינה פלסטינית ולא להיות בלג'ון, שהיא כמובן עכשיו קיבוצים יהודיים. אני רק רוצה להגיד משהו בקצרה, אבל אנחנו כאן מכינים את המרחב ליצירתיות כל מיני מקום, אבל אנחנו לא נעסקים בפתרונות, אבל נשמע את מה שהוא יגיד בשבילו, מה הוא טוב בשבילו, אבל רציתי להדגיש את זה, בסדר? אנחנו בנסבי אינה חק العودة, يعني إعادة أراضينا إنا وقريتنا, يعني بدي أقول لكم على إسرائيل اللي بتدعي الديمقراطية, رحنا للمحكمة المركزية في الناصرة الأول العام وعملنا محكمة على 200 دولم اللي هي أرض جذر البلد اسمها, وأقرت المحكمة إنه إحنا مش أصحاب الحق لأنه صار على الأرض تطوير. شو على التطوير؟ زارعين شجر الكينة وسنوبر وحاطين مطور يعني غرفة ثلاثة بثلاث. מבחינתו זה הרצון לחזור לכפר, ואפילו הרצון לחזור ל-200 דונם, שזה הגרעין של הכפר, ונעשו מאמצים ללכת לבית המשפט המרכזי העליון להשיג את האדמות. במרכזי, אז גם זה נתקל בטענות ורוצים שהאדמה הזאת כבר עברה פיתוח, ושם בסך הכל יש איזה מנוע שנמצא, שעובד. גנרטור תכף מאמקור. والارض مشجره هذا تيروس مش لا لا افشر لاناسيم لخضر لكفار של מתן דונם שליות לקיימת הזכות של השיבה שם. احنا بنطالب في حقنا عرب الفلسطينيه الداخل, بنطالب على الاقل يعطونا زي ما قالوا خطوه للسلام, هسه ما يروحوش للي برا يبدوا معنا بالسلام. זה מסכם מבחינתו מה שאמר אבו חוסיין, שמבחינתנו סמל או רמז לשלום זה לתת לנו הזדמנות לפחות לחזור לכפר שהיינו בו. זה מבחינתנו זה כמו הצהרת כוונות של רצון לשלום. ולהתחיל דווקא, תודה, להתחיל עם הערבים הפלסטינים בתוך ישראל ולא...
תודה רבה, אני ביקשתי גם בזה שנסיים, על מנת לתת מרחב גם לשיחה הבאה, ותודה רבה על ההקשבה שלכם. תודה רבה, אני אבקש מכם להישאר לשבת ונקשיב ביחד לתפילה שג'נט תשיר, לא לנו אלא בשבילנו. שיר דבקות באלוהים. ואני מציעה לקחת את השירה של ג'נט בשביל יא רב יא עלי شوف عبدك وتملي برضاك وتملي يا رب يا علي شوف عبدك وتملي برضاك وتملي وكيف نام الليل وانت على بالي وانت على بالي يا رب يا علي شوف عبدك وتملي برضاك وتملي وكيف دام الليل وانت على بالي وانت على بالي ספר שירים שני לאיתן קלינסקי, קובי ברקאי קורא מתוכו. ריחה המתוק של הביצה. נולדתי לריחה המתוק של הביצה הנקייה, ובליבה נרקיס. סביבה חצב וחלנית שפסעו אל גדר הצבר בפרדס של אבא. נולדתי לריחה המתוק של המילה המיובלת, ובליבה תקווה. סביבה יושרה ועבודה שפסעו מתוך ספר המילים ששוררו את ילדותי. היום המילים הטובות מתחננות לאתר אחיזה בכפלי קרקע ובסתרי עשב, למצוא את הביצה, להריח את ניחוחה. אולי ימצאו את הנרקיס שלי, אולי ימצאו את הארץ שגנבו לי, ויחזירו לחיים ארץ ומילים שמחקו לי. מתה הציונות של סבא. 20 דקות מכפר סבא, 20 דקות מנופי חייו של סבא. בין הבוסתנים והפרדסים נאספה הציונות של סבא למנוחת עולם. נשמתה פרחה, דמה קפה באורכיה, ואין מרפא. 20 דקות מכפר סבא ערבי, מטאטא רחוב ערבי, בונה בית ערבי, מנקה ביוב ערבי. 20 דקות מקלקיליה, ערבי, מטאטא רחוב עברי, בונה בית עברי, מנקה ביוב עברי. 20 דקות מכפר סבא במזבלה של קלקיליה, נגמרה הציונות של סבא, שם נאספו אמש למנוחת עולם, כתבי עדי גורדון כדי לפנות מקום לשירת המרווח בין המיטה והסדין ולספרי בישול ודיאטה. 20 דקות מכפר סבא במזבלה של קלקיליה בין בוסתנים ופרדסים הלכה לעולמה הציונות של סבא. לא הלמות ללבות מכסה ארץ בשדה ובית, ליוותה אותה בדרכה האחרונה. רק יד ערבית מיובלת ספוגת צחנה, נשאה אותה ערירית למנוחת עולם במזבלה של קלקיליה. שפנתה אליי מיכל,
כשפנתה אליי מיכל שאני אשתתף בערב הזה, אמרתי לה, למרות שאני חי למעלה מ-70 שנה בארץ הזאת, אין לי סיפור אישי. אבל אחר שהפצירה בי, החלטתי שאני כן אדבר מדוע האירוע הזה כל כך חשוב לי. ברשותכם אני אתמקד בכתוב כדי גם למקד את עצמי בזמן הקצר שעומד לרשותי. שמעתם שניים משיריי שהושמעו בכל ישראל, זאת מתוך מטרה לקרב אתכם לנופי ילדותי, ילדות ונעורים שידעו לשאול שאלות למרות שהייתי במיעוט כששאלתי את השאלות האלו. אני מתגעגע לנופי ילדותי ששוטטו בראסל עין לפני שהייתה ראש העין, כי אני הילד שהתרחצתי במעיינות, בנבעים הפתוחים של מעיינות הירקון, לפני שהם בוטנו בסלמת בטון ומלט. אני הילד שהתרחצתי במימי הנבעים, אבל גם שטפתי את עיניי בגדרי הצבר ששוחחו על בוסטנים בראסל עין. אני מדבר על בוסטנים שהם בעיקר ממוקמים היום, פארק אפק, אזור ההייטק, פג'ה, שיכון ותיקי. אני זוכר כמו היום את הטרקטורים שעלו על המדרונות הדרומיים של פג'ה כדי להכשיר את הקרקע למה שתהיה לאחר מכן מעברת המשאב, כיום שיכון המשאב. ילדותי כבר ידע לשאול את השאלות שלמרבה הכאב, ובאמת למרבה הכאב, מתחמקים מלשאול אותם. מדוע המלחמה הזאת הסתיימה כשמאדמה הזאת נעקרו כפרים? מדוע במלחמה הזאת נעשו דברים שלא היו צריכים לעשות? אני לא שאלתי את השאלות כי מי שבא מאיזושהי פלנטה רחוקה. שאלתי את השאלות דווקא כבן למשפחה, בן למשפחה של אנשי אדמה. סבא וסבתא רבא שלי, מרדכי ושרה קלינסקי, עלו מביאליסטוק. הם הגיעו עוד 3 שנים לפני שנוסדה העיר פתח תקווה ב-1878. לגדות הירקון, לאדמה שרכשו עוד ביותם בביאליסטוק, עם ילדיהם, שאחד מהם הוא סבי צבי, שלימים נשא לאישה את נכה, הורי ראובן ואבי. אני שואל את השאלות דווקא מתוך היותי בן למשפחה, שהאדמה לא העירה להם פנים, מצד אחד ביצה תובנית שהתעללה בהם, מצד שני בכלל כל היעדר של ניסיון בעבודה חקלאית. העלייה שאותה קבוצה מביאליסטוק לא זכתה לקנות לעצמה מעמד בקאנון של סיפורי הגבורה נוסח הבילויים, אלא היו אנשים פשוטים, צירוף של אנשים חרדים מאוד, חלקם אפילו קנאים מאוד, אבל המשותף לכולם, אהבה לעבודת כפיים. אני גאה ללחוץ היום באינטרנט ולגלות על האישה הנפלאה, שרה קלינסקי, סבתא רבא שלי. ברשותכם, אני רוצה לקרוא 3 שורות על המשפחה שלי. ומה כותב ההיסטוריון אריה חשביה על הקבוצה הזאת? הביאליסטוקאים היו בני המעמד הבינוני, הביאו עמם את כל רכושם מן הגולה. בתיהם בפתח תקווה שיקפו את הרקע שלהם, ספק ביתה, שולחן גדול, פמוטות נחושת, ספרי גמרא גדולים בארון הספרים הישן, ועוד שורה אחת.
הם היו הראשונים שקבעו את עיקרון העבודה העצמית בתקנון של אגודת אחווה ועבודה. ברשותך עוד משפט, אני רוצה להעריך על הקבוצה הזאת. מהתקנון שלהם, שמנדל קנינסקי, אח של הסבא רבא שלי, ניסח. העבודה חייבת להיות עבודה עצמית. אסור לנו להשיג פועלים אחרים. העבודה חייבת לעשות רק על ידי הבעלים. נסלח לו שהוא חזר פעם שעל המשפט. אינם רשאים לזכור פועלים בגללה. אנשים והבנים בזמן שהם פנויים מבית הספר והכוח בידיהם לעבודת ידיים מחויבים לעזרנו לחנכם במלאכה. ספרות שמימיות שמי יודע איפה האחיזה לדברים כאלו כיום. אני שואל את השאלות כבני משפחה, אולי עוד משפט אחד על המשפחה. אבי, בסוף ספטמבר 39, חודש לאחר שפרצה מלחמת עולם שנייה, חש חובה להתגייס לצבא הבריטי, משאיר אישה, אני ילד בן שנתיים ואני מקבל אותו רק אחרי 6 שנים, כי הוא הגיע רק לקראת סוף מאי 45 הביתה. כבן למשפחה כזאת, שאלתי את השאלות שלא הניחו לי, כאשר בנעוריי התוודעתי לשירה העברית, הרגשתי שאני לא כל כך בודד. יש עוד ששואלים את השאלות האלו. למשל, בעקבות הטבח בעיר לוד, בסוף מבצע דני, משורר בשם נתן אלתרמן שואל ב-19 בנובמבר 48, הוא כותב בשיר על זאת, לא תמצאו את השיר הזה היום בכתבי אלתרמן הטור השביעי, אבל אם תלחצו באינטרנט נתן אלתרמן על זאת, תקבלו את השיר במלואו. וזה עוד דבר שכל כך מעיק עליי. מכנסים ספר של סופר, מדוע להעלים את העובדה הזאת שהוא כתב את המילים האלו? חצה עלי ג'יפ את העיר הכבושה, נער עז וחמוש, אני מדלג, נער כפיר, וברחוב המדובר איש זקן ואישה נלחצו מפניו אל הקיר, והנער חייך בשיניים שיני חלב. הנשא המקלע ונישא. והערבי, רק העלית הזקן את פניו בידיו ודמו אל הכותל כיסה. שאפתי עדות שהנה אני לא בודד. ישנו אלתרמן שאינו מוכן לעבור לסדר היום על ביצוע של ניסוי כלים על גופו של זקן ערבי שהעלית את פניו בידיו שדמו כיסה את הקיר. באותו טור שביעי בהמשך הוא גם כותב שיר הוקעה על התנפלות ערבית על נתיבי תחבורה יהודית, כי גם זה עליה. אבל איך אפשר להעלים שיר כזה? יעקב אורלנד, שהיה יחד עם נתן אלתרמן, יעקב אורלנד המשורר שהפעים את בני דורי, עץ הרימון, נתן ריחו, ים המלח ועד יריחו, ושר על כל פיסת נוף בארץ ישראל. אורלנד המשורר הנטוע בלב הקונצנזוס במפגש שהיה לו עם העיר לוד, משאיר לנו עדות שירית מצמררת. פצעי הקרב, זה על הכיבוש העיר לוד, סוף מבצע דני. פצעי הקרב היו עדיין פעורים בכל פינה, אני מדלג. הג'יפ חלף בין חללים. עיניים גפואות, קריסות נפוחות של ילדים. אורלנד רואה בלוד את הטבח, לא היה עד בעיר הולדתו טטייב באוקראינה. הפוגרומים בלוד, פגרי סבי וסבתי, דודי ובנותיהם. קשה לי לקבל שבנרטיב הציוני שאני שייך לו, מעלימים את אלתרמן ואת אורלנד. היום השירה העברית, שירת אלתרמן ואורלנד, לא נצרבת עם שני השירים האלו.
שאפתי גם פיורי נחמה ממה שמצאתי בספרות העברית, סמך יזהר, ימי ציקלג, השבוי. אבל עד היום אני כואב את כאב המציאות המייסרת, שהנרטיב הציוני, שאני חוזר ואומר, אני חלק ממנו, מחק את הדיון מסדר יומו. אני לא מחקתי את הנושא מסדר יומי. לכן תנועת הנוער, בה הייתי חבר, הראתה לי בגיל 15 ו, את הדרך החוצה. אינני יכול להשלים מאז ויותר גם היום עם העובדה שכיום כל אזרח חמישי שחי בארץ הזאת נדרש ביום העצמאות למחוק את כאבו לנוכח הרס של עשרות רבות של כפרים, הרס חייהם של רבבות אנשים, ובבית הספר הערבי יהיה פסטיבל ביום העצמאות. קשה לי להשלים עם העובדה שנרסו חייהם של אנשים שחיו כאן עוד לפני שסבא רבא שלי בא לארץ. במצב המורכב שנוצר, ששמחת האחד היא על חורבן וערש של האחר, יש לי קושי להיות שותף רק לשמחה. אבל אני, כמי שמכיר בסודו של האחר, יש לי גם זכות מוסרית לדרוש ממנו שלא יעלה על סרטון של התכחשויות לגילוי אסון שפקדו את עמי, כמו גילוי התכחשות לשואה. לי, כמי שמכיר באסונו של האחר, יש את הזכות המוסרית לנהל איתו דיאלוג בו תהיה הכרה שלו בכיסופים שלי בין העם היהודי למולדת, והכרה שלי בכיסופים שלו לבית לאומי. כיהודי שמציין היום את יום השנה ה-60 לעצמאות מדינת ישראל, אסור להתעלם שבצד הכאב שלי, שנהרגו 6,000 בחורים צעירים, אבל גם נהרגו עשרות אלפים ערבים, וחייהם אינם. אסור לי להנציח מצב שביום הזה חמישית מאזרחי מדינת ישראל יצניעו, אבל יידרשו להצניע הצנעה מוחלטת את כאבה. מחובתי להשאיר לנכדיי מדינה שיקרמו בדפוסי חיים, שלא יגבירו ביום הזה תחושת זרות וניכור של האחד כלפי סמליו של השני. אני חש חובה, למרות שיש לי הרגשה לא פעם שאני בקרב מעשה אבוד, אבל אני חש חובה להיאבק על דמותה של מדינה שביום הזה תכבד וגם תציין את האובדן לא רק בצד אחד, אלא בשני הצדדים, ושתתחולל בה עצמאות משותפת תקינה. לכן אני פה, ואני רק מייחל שבשנים שנותרו לי, שאירוע כזה, כמו שקורה כאן, יהיה בכל עיר ובכל יישוב במדינת ישראל. אמן. אני לא רוצה להגיד עוד אף מילה בנוסף למילים של איתן. אני רוצה להודות לך, איתן, ששיתפת אותנו לא רק בסיפור שלך, גם במחשבות שלך ובתחושות. ואני עכשיו רוצה להזמין את כולנו לעשות את מה שאיתן אמר.
הארץ הזאת, למה שהיא הייתה ולמה שהיא נתנה את האל.
אנחנו חייבים את זה להם, וזה בידינו. אז אני מבקש להקשיב לכל הזה. ביטו אל העתיד וחיוך באמונה ובתקווה כמה שיש לנו את התקווה שאני לא לבד להיות שוחר שלום גם כשהחושך הוא גדול ונר לזכר הילדים שנפלו בעזה על לא עוול באפם והם קורבנות של הכוח. ולאח שלי ולחברים שלי שלימדו אותי להאמין יותר לכוח המחשבה ולא למחשבת הכוח. תודה. שבעה,
عملت علي الطيب صار له شهر متوقف وهي بالنسبه له واتوقع بين ايدي انا بيت عنده موجود واتوقع بين ايدي هي وهي بالنسبه له בקורם שזה לזכר חזר דינה ומשל נדר תושבי שפרעם שנהרגו באירוע אוטובוס לפני כמה שנים ולזכר כל הערבים של תושבי מדינת ישראל שנהרגו גם בכל מיני מקומות ואני גם לא שוכח כבן אדם גם כל האזרחים היהודים שנהרגו גם במדינת ישראל במשך משנת 48 ועד היום.
זוכר כבר 20 שנה, ואני כל יום עם הזיכרון יד הקבר שלו, קורבן של הסכסוך, שנגדעו לו החיים יום אחד, היום הייתי שם בבוקר. בבוקר? כן.